Only a few dozen survived the Holocaust. They survived with the help of brave people like Sverchevsky family, who gave shelter to Eli Neumann and two other neighbors from December 42 till the end of the war. Thank you. You are a brave man, as was your father. You know, Joel, I was a little bit surprised because there was thousands of photos taken today. First, I thought they taken photos because we are handsome. We're not. The second, I thought because we are generals. Well, maybe. And finally, somebody said we look very similar, like brothers. So they officially... So we are not brothers. We're not brothers. But I think as the tankers, as the soldiers, as the commanders, we are. So there was a big pleasure, a big honor for me to host you here and to be a witness of such important event today. So brothers in arms, thanks a lot. לילברג אמר שהמסר היה, וכך הוא מתאר את השואה, בשלושה שלבים. המסר היה, אתם אינכם יכולים לחיות עמנו כיהודים. ובשלב השני, המסר היה, אתם אינכם יכולים לחיות עמנו. ובשלב השלישי והאחרון, מה כבר נשאר? המסר היה, אתם אינכם יכולים לחיות. עכשיו, במשך שנה, פה בוורשה אין גטו. רק בנובמבר של 15, הגטו הזה נסגר. אז במשך שנה היהודים חיים פה בחוסר ידיעה, התעללויות ברחובות, אדם יוצא החוצה מהבית בבוקר, לא בטוח שהוא חוזר בערב. או שמישהו רצח, הרג, התעלל בו, או שהוא נחטף לעבודות. ככה זה במשך שנה. אחר כך נבנית החומה הזו שאת שרידיה אנחנו רואים כרגע, ויש גטו שבהתחלה זה מזכיר ליהודים משהו מהעבר הרחוק, מאיטליה. גטו זה מגן. רק יותר מאוחר הם מבינים לאן הם נכנסו. אנחנו הגענו למה שקוראים מסלול הגבורה. המסלול הזה נעשה לפני כמה שנים. יש אבנים בגובה של 80 סנטימטר, לא סתם אני אומר, כי זה כאילו אנחנו, כדי לקרוא מה כתוב, אנחנו קדים איזושהי קידה לכבודם, וכל אבן היא על שם מישהו שמציין איזשהו סקטור מסוים. יש משורר, יש סופר, יאנוש קורצ'אק מונצח שמה. The last Seder in the Warsaw ghetto, there was one Moisheler, the last Moisheler in the Warsaw ghetto, asking his father, מה נשתנו? 18 לאפריל 1943, היום הוא יום ראשון. זה יום לפני יום ליל הסדר. למחרת זה ליל הסדר.
באותו יום, יום ראשון, היהודים מתכוננים פה לפסח. הגרמנים אפשרו להכניס הנה קמח מצות. למה הם אפשרו להכניס? כדי להשתיק קצת את השטח. כי הם היו בטוחים שהיהודים, וזה מה שקרה באמת, יחשבו, אוקיי, מותר להכניס פה קמח למצות, סימן שאנחנו כבר נחגוג פה את ליל הסדר. ב-2 לפנות בוקר מתחילה תנועה של הכוחות הגרמנים. 16 למאי מכריז יורגן שטרופ, אין יותר התיישבות יהודית בוורשה. הוא חיסל את גטו ורשה, מפוצץ את בית הכנסת לומסקה, זה בית הכנסת הגדול, מפוצץ אותו לגמרי, למרות שהוא לא היה בכלל בגטו, כאקט סיום. תראו, אנטק צוקרמן לימים מתראיין לרם עברון בטלוויזיה, ורם עברון שואל אותו על המרד, ואז אנטק אומר משפט מפתח לדעתי. הוא אומר לו, תראה, המרד הזה מבחינה צבאית הוא כישלון גמור. מבחינה טקטית אין מה ללמוד אותו. מה, זה היה כאילו לא כוחות. אבל אם היה בית ספר ללימוד רוח האדם, מרד גטו ורשה היה צריך להיות הנושא המרכזי בו. הנה האנדרטה הגדולה הזו. אני לא מבין אותה, לא יודע מה היא אומרת. זה חלק מעיצוב הזיכרון של מה שקוראים פה מוזיאון מיידנק. אתם תראו, הקבוצות האחרות יעלו עוד מעט למעלה, יעשו תצפית למחנה, יגידו פה זה, שמה זה ככה. אני לא נוהג לעשות את זה, אני אגיד לכם גם למה. אף אחד מהאסירים שהגיע לפה לא זכה לזה שיעלו אותו שם למעלה ויעשו לו תצפית על המחנה ויגידו לו. אני מנסה עד כמה שניתן כאן במוזיאון הזה להכניס אתכם בדיוק כמו שהם נכנסו. אז בואו כרגע ניכנס בעקבות המשפחה הקטנה הזו של אלינה, בעקבות אותם אלפי אנשים שהגיעו, הלכו את הדרך הזו ורצו, כי אתם רואים, אין פה פסי רכבת, אין פה מסילת ברזל, צריך להגיע מלובלין, בריצה, נכנסים לכאן ונכנסים לתוך המחנה. מה זה המחנה הזה? אין להם מושג. כרגע בואו נלך כאילו גם לנו אין מושג. אתם יודעים, יש איזה קטע בספר של פרימו לוי, השוקעים והניצולים, ממש בהתחלה. והוא כותב שמה שהיה איזה מסדר, והגרמנים אמרו לאסירים שלהם, ממש לפני סוף המלחמה, יום אחד שתספרו מה היה פה, אף אחד לא יאמין לכם, עד כדי כך המעשים היו מפלצתיים. הם אומרים, הגרמנים, מפלצתיים. מה זאת אומרת הם אומרים מפלצתיים? רגע, יש פה משהו. ועכשיו אני רוצה לדעת, האם יש טוב מוחלט ורע מוחלט? זה לא מה טוב לי עכשיו. מה נכון לי עכשיו? מה נכון וטוב לנו כחברה? איך זה משתנה? מתי זה משתנה? האם במלחמה אני יכול להרוג אישה או ילדה או חסר ישע כזה ואחר? נכנסנו לחדר הראשון, הוא חדר ההתפשטות. במיידנק מספרים רק את הגברים. אני בטוח שהם נכנסים שם בדלת דרכה, נכנסנו לחדר הזה, הם מרימים את העיניים ורואים את ראשי המקלחת. ואז מהדהדת להם בראש השאלה שאחד מכם שאל, מים או גז? ואחרי מספר שניות באמת יוצאים מים מפה, לפעמים מים מאוד מאוד חמים, לפעמים מים מאוד מאוד קרים, לפעמים גם וגם. יש פה צחוק של הקלה בהרבה מאוד מקרים וצווחות של, אפשר להגיד אושר, אבל זה, אני חי. זה תא גז, וזה, וגם השני, תאי גז לרצח אנשים. היו דוחסים כ-500 איש בשני החדרונים הקטנים האלה, דוחסים, היו סוגרים את הדלת, מסתכלים בעינית, שאפילו שם הם נתנו לה יודש, כמו יהודה איש קריות, היו מציצים לראות אם כולם כבר מתים, אף אחד שהיה בפנים לא שרד כדי לספר מה קורה פה, אם הם צעקו, אם הם בכו, אם הם התחבקו עם מי שלידם, אם בכלל הכירו את מי שלידם. 400, 500, 2,000 עומדות וממלאות פה את המגרש. אלינה שכבר חייבת להגיע למקלחת ואחרי זה למגורים ולאכול משהו כמו שאמא הבטיחה, אז היא נדחפת שם קדימה לתוך הקבוצה, היא אמנם רק בת 13,
אבל היא לובשת איזה סמלה של אישה, והמעיל הזה, והיא נראית הרבה יותר מבוגרת, והגרמנים בוחרים בה לעבודה, יש מה לעשות איתה. אמא שלה הייתה בת 40, זה זקנה במונחים של שואה. ופתאום אני ראיתי שאמא שלי לא הייתה. והתחלתי לחפש, ראיתי את החברות שלי מהבונקר, את הגיסה שלי ואת הבת דודה שלי, ואמא שלי לא הייתה. אני שאלתי אז, איפה אמא? בעצם כבר ידעתי. ואז הגיסה שלי הסתכלה עליי, הסתכלה לי ישר בעיניים, והיא אמרה לי, אמא איננה, עכשיו אני אמא שלך. ואני לא הבנתי מה שהיא מדברת, אני הרגשתי כמו שחתכו לי את הרגליים פתאום. איך זה יכול להיות? עוד לפני רגע היא הייתה, היא חיבקה אותי עם המעיל, אני הרגשתי עוד את החום שלה. ופתאום היא איננה. בואי אמא, בואי אמא, בואי שבי איתי מעט. נעליים, פירושם חיים. כי אם אתה לובש נעל שלא מתאימה לך, אז אתם מכירים בטח שיש איזה נעל שלוחצת, מתחיל פצע קטן, אז אין להם פה פלסטר, אין להם פה מרפאה שאפשר ללכת אליה. אז מהפצע הקטן הזה מתחיל זיהום הרבה יותר גדול, ולאט לאט לאט אתה מגיע למצב שבו בעצם אתה כבר לא שימושי. אתה לא שימושי, פירושו של דבר ששולחים אותך פה למוות. יש הרבה מקומות בעולם שבהם יש ילדים שאין להם נעליים. מיידנק זה המקום היחידי שיש נעליים ואין ילדים. ב3 לנובמבר 1943, כל המחנות פה באזור מחליטים לחסל אותם. כאשר פה יש 18,000 איש, מביאים אותם לשוחות שנחפרו מראש, מכניסים אותם לתוך התעלות, לתוך השוחות האלה, ואנשי ה-SS הגרמנים עומדים למעלה ויורים. מכניסים את העשירייה הבאה, משכיבים אותם על העשירייה שכבר בתוך הבור, ויורים בעשירייה הבאה. אבל בערבו של אותו יום, נרצחים פה 18,000. בעודי צועדת בין זיכרונות של הזוועות, כל העת שיחקו בי המחשבות. לאן דוחסים אהבה בין בעל לאישה שגדר תיל מפרידה והראש מגולח? איך ילד שלומד לדבר משנן מילים כמו משפחה, כבוד, אהבה? מה אומרים לילד שבוכה על שהוא רעב וקר לו? איך הולך לישון בלילה הקצין הגרמני כשדם על ידיו? האם לא היה במילון הגרמני פירוש למילה מצפון? 70 שנה חלפו, מאז נקישות הנעליים, רעש ההצלפות, נביחות הכלבים ובכי הקורבנות. 70 שנה מאז שהדם חלחל ונספג באדמת הרשע. מאז שהכאב זעק, שהגוף נשמט, שאין יד מושטת לעזרה. 70 שנה מאז המרחץ בגז, חריקות דלת הברזל, רעש קטר הרכבות, גופות שמנסות לנשום, שריטות של ציפורניים נאבקות והידיים שמנסות לא להרפות.
ברוכים הבאים. זאת השכונה קז'ימייש על שמו של המלך. הסיפור שיהודים מגיעים הנה, הם יושבים בחסות המלך. באיזשהו שלב המצב לא טוב בין השכנים שהם הפולנים ליהודים. קנאה, מצב היהודים מתפתחים מבחינה כלכלית. לוחצים על המלך קז'ימייש להעיף את היהודים מהעיר. היהודים עוברים הנה, וכאן הייתה אפשרות להיות יהודי. עם הבתי קברות, עם המקווה, עם המדרשים, עם החתונות, אפשר היה לחיות פה. אנחנו לא מכירים מיעוט כזה גדול במקום אחר באירופה. אנחנו בבית כנסת ובית קברות של הרמ"ר, רבי משה ישרליש. בית הכנסת הזה זה בית כנסת של רבנים, רובם רבנים שקבורים פה, ואלה שהנהיגו את הקהילה במשך מאות בשנים. אתם נשענים על בית כנסת שהוא מעל 500 שנים. בית הכנסת הזה, למה בית הקברות? זאת האחוזה של המשפחה, ובגלל זה שמים פה את הפתקים. הוא באמת היה איש ענק. לפני מספר שנים הייתי פה עם אשתי. אנשים שמים פתקים והכל. עומדת משפחה פולנית, אמא ושני ילדים. ילד אחד בעגלה וילד אחד קצת יותר גדול. ואמא כותבת משהו והולכת לשים איזה. הילד שואל, אמא, הוא יעזור לנו? והם גויים. גויים. והיא מאמינה שהוא יעזור.